I'm no bunny, I'm no slappy boy. I never beg for no money. Fun, fun, funny, you run from no. I'm running, no, I pardon no one, nobody. Jab, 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 שלום. כן, זה המשרד של המזכיר? כן, אבל זה המשרד שלו בימי ראשון, שלישי ורביעי. בשאר השבוע זה המשרד שלי. נעים מאוד, אני המשקיח. משקיח? מה זה משקיח? אומרים שהמזכיר זה התפקיד הכי חשוב בקיבוץ, אבל בעיני רבים דווקא המשקיע חשוב אף יותר. אני דואג למצב רוח טוב במדרכות. וזבובים, ושקדושים, אנשים עוזבים, לא יודעים אם הברכה תהיה פתוחה, לא תהיה פתוחה, השכונה לא מתקדמת. כן, שחיית בוקר, לא שחיית בוקר. אני פה עוד מ-98, אז עודד קוראתי, המדריך שלי, הוא רגע את התפקיד. התפקיד שלי זה באמת להשקיח הכל. I don't know what really really happens at the end of the road. אני אפרת. אני יעתה. ואני אורי. ובאקרינה. וגם לפני חודש מרבן רזיאל שבערי ירושלים. אנחנו רוצים לאחל לכל קהילת כפר ופין שנה טובה, רגועה ובריאה. אנחנו מחכים כבר להפוך להיות חלק מהקהילה וכבר מרגישים כמו בבית. שנה טובה! התפקיד שלי הוא לא קל כמו שהוא נראה. מישהו פה צריך כל הזמן להרים לקהילה הנפלאה הזאת, לשמור על המורל. יש פה לא מעט קשיים שאני צריך להסתיר, את יודעת. אתה בטוח? תראי, עם השנים פיתחתי כמה שיטות שעובדות חבל על הזמן. מה למשל? שיטה ראשונה זה הסחת דעת. יאללה, תסתכלי מה הולך פה, תראי. עוד הפעם הפח מפוצץ. מה זה? נורא. מה הנפש הזה? למה אנשים לא מנקים אחריהם? בנות, בואו, תראו. אתם הולכים לבנות פה גן שעשועים מטורף. באמת? תראו, נפל לי הפרדה. שם הולך להיות כזה שמסתובב, ושם הולך להיות חבל על הזמן. וואו, רגע. השיטה האהובה עליי זה הסתרה. למדתי את זה מהמשקיח של מעוז לפני כמה שנים, ומאז אני משכלל את זה, חבל על הזמן. סתם אני אומר, צריך משהו מפריע בנוף, מזיזים, משהו מריח רע, זורקים, מישהו שם שלט, כותב משהו, אני מוריד, מפנה, מנקה, העיקר שכולם יהיו שמחים ומרוצים. המטרה? When I see the sun is shining, I can feel the good vibes. I can feel the way you coming closer, I get good vibes. I just wanna hold you tight, dance under the sunlight. When I see the sun is shining, I can feel the good vibes. את מתכוונת לוואטסאפ על החמורים? למשל? ומי את חושבת הביא את אפליקציית מקומי? אני הצלחתי להחליף את הוואטסאפ לאפליקציה איטית, מסורבלת, אי אפשר להגיב, הודעות נמחקות אחרי שבוע. עלי קלות, נמאס לי כבר מכל ה... נפלו לי, שתו לי, הרעש מסריח, למרות שזה עובד על חלק מהאנשים, זה לתת להם פרופורציות. עכשיו, למה אני לא אוהב? זה נותן תחושה שמזכיר, ואני אני המשקיח. אנשים שוכחים פה די מהר שהחיים שלהם הם טוטים. ודווקא אני כמשקיח, חייב להזכיר להם את זה כל הזמן. תגידי, כמה משפחות הגיעו השנה לקיבוץ? שתיים. רק שתיים?
ממש מעט, ממש. מה קורה בקיבוץ הזה? ממש, ממש. שלום חברה, שלום חברה. אתם בעצמאות מלאה, חברות כלכלית. אני לא יכולתי לא לשמוע את השיחה שלכם. אתם יודעות כמה משפחות נקלטו השנה בקיבוץ? כמה נקלטו? 10 משפחות, זה חסר תקדים. ובגלל זה אין דירות חדשות למשפחות החדשות. כן, אבל אתה יודע כמה עזבו? אני שמעתי שהמון עזבו גם. עדיין לא, עדיין לא. שלום, אנחנו משפחת וירק שלום. לי קוראים אבינועם. אני אבישג, וזאת גיל. גיל רות. גיל רות. אני התחלתי לעבוד כאן כמנהל חינוכי במכינה השנה, ככה הגענו לקיבוץ בעצם. אני עובד בחב"ד בעדן, מדריך בחב"ד. וגיל התחילה שנת הטוטול. אנחנו ממש ממש שמחים להיות בקיבוץ, לאט לאט מכירים את האנשים ואת הפעילות שיש כאן. יש לנו טובה. משקלום למשקיח. עוברים לחומרים משככים, בבקשה, קחי לך. לא, תודה, זה לא בשבילי. די, נו, גם את מהמתנגדים האלה, זה הוכח מדעי. בשביל מה בנינו פה פאפ? קחי, קחי, שתי הכל. לא, אחד. הלו, יום שלישי היום, זה יום שלי, מה? שינית את המקומי? לא, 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 לא,